שומרים על איכות הסביבה. כתבה ריקי זקן. יש לי שמיים כחולים למרחקים, יש בהם שמש, יש כוכבים. יש לי שמיים ואפות הציפורים, נודדות וחוזרות, נחות ושוות. תמיד הן שורות על איכות הסביבה, הן שומרות. יש לי מים עמוקים למרחקים, בתוך העומק שקטים הדגים. בתוך העומק עולם הצוללים, מדי פעם אל השמש הם קופצים. אומרים שלום ואל המים חוזרים. הים הוא גדול ומלא בתוכו חיים, על איכות הסביבה תמיד הם שומרים. יש לי אדמה, שטחים רחבים, עליהם מהלכים בעלי החיים. סביב צמרות, בתוך מחילות, בין פרחים ססגוניים, על איכות הסביבה, תמיד הם שומרים. בין כל אלה, יש לי אותי, ויש לי חברים אשר את הטבע אוהבים. את האשפה בפח שמים, על איכות הסביבה תמיד הם שומרים. העולם הוא מושלם, את האשפה בפח שם.